אנחנו ממשיכים במשנתו המעניינת של השפת אמת הייחודית, והפעם הכותרת תהיה שבת ומועדים. זאת אומרת, אנחנו נרצה לדלות ממשנתו את מערכת היחסים שבין שבת לבין מועד, ובאיזה הקשר? בהקשר כמובן של הפרשה שלנו. הפרשה שלנו פותחת כך, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, מועדי השם, אשר תקראו אותם מקראי קודש, אלה הם מועדיי. מוריי ורבותיי, לאחר פסוק א', מה הייתם מצפים שיהיה כתוב עכשיו? בבקשה. עכשיו מותר לדבר. חגים, שיתנו לי חגים. חגים. חגים, טוב. אם אכן, כמו שאתם אומרים, היינו מצפים חגים, אז מתעורר קושי. והקושי הוא שלמרבה ההפתעה בפסוק ג' אנחנו לא מוצאים חג, אלא אנחנו מוצאים שבת, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון. אבל אני רוצה לרגע להיות אפיקורס. ולומר, מי אמר לכם שההגדרה של מועדים הם דווקא מה שאנחנו קוראים החגים? אולי שבת זה גם חלק מהמועדים, ואז אין פה שום קושייה. גם זה זמן שהם נועדים בזמן מסוים. למה שהוא לא, אולי הוא כן מועד? או במילים אחרות, תוכיחו לי שהשובה הזאת לא מספיק טובה. יש שני מועדים, אחד מועד של הקדוש ברוך הוא, שזה שבת, ואחד מועד אחר שלנו, זה מועדי. רגע, ולכן מה? אז אלה הם מועדים. הוא אמר, ואמרת להם מועדי השם, אז המועד של השם זה ששת ימים תעשה מלאכה, ואחר מכן הוא ימשיך במועדים אחרים שאנחנו קוראים אותם. אגב, מי זה אמנון? כן. טוב, כן. אז תראה, אמנון, האמת היא כזאת, שלפי הדיוק היפה שלך, אני הייתי אומר דווקא הפוך. אני אגיד לך למה. כשאני מדבר על שבת, או אני מדבר על מועדים שלנו ומועדי השם, תעשה לי בבקשה חלוקה. מה נקרא מועדים שלנו, ומה נקרא מועדי השם? מועדי השם. מה? זה השבת, ומועדים אחרים, זה שלנו, זה של בני ישראל, שהם קובעים אותם. אז מצוין, אז אלה מועדי השם, אז זה שבת, אז זה שבת. נכון, נכון. אבל איפה מצאנו, הרב, איפה מצאנו בתורה שהשבת נקראת מועד? איפה מצאנו בשבת? בתורה שהשבת נקראת מועד. בויקרא רב ג' זה לא שייך, אפשר להסביר את זה בצורה אחרת, לאו דווקא שהוא הולך לשבת. לא, אנחנו תכף נרצה לצאת לדיון שלם שכל כותרתו היא השאלה של רש"י. מה עניין שבת אצל מועדות? הנחת היסוד של השאלה הזאת אומרת שמועדות זה דבר אחד, פסח, שבועות, סוכות, ראש שנה, שביעי, עטרת, ואילו מה שבת זה דבר אחר. ואני שואל שאלה אפיקורסית. אולי אני אענה על מה עניין שבת של מועדות? שבת נקראת מועד. גם היא חלק מהמועדות, זה זמנים של, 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 שלא שגרה. אם אני אקח את הרצת קושיית רש"י, הכל יהיה בסדר? אני חושב שלא. למה? כתוב, רב, שהמועדים הם מקראי קודש. אבל גם על שבת כתוב בדיוק בפסוק הבא, שבת שבתון, מקרא קודש. אז אתה מחזק שזה בסדר. לכן, בכלל המועדים. שאול, טוב לך בחיים או רע לך בחיים, זאת אומרת? תמיד טוב לי. טוב לך. כי הנה אתה אומר מקרא קודש זה שבת, פה מקרא קודש זה שבת. אגב, אני סתם אומר לכם את הסברו המאלף, נדמה לי של הספורנו.
אסור להם, מה זאת אומרת מקרי מועדי השם אשר תקראו אותם מקרי קודש אלה מועדיי? אומר אסורנו ככה, תשמע, עם החגים אפשר להשתמש לשתי מטרות. האחת, לעבור על ידיעות אחרונות מההתחלה ועד הסוף. והשנייה היא לקרוא אותם מקרי קודש. מה? ישראל היום. השנייה לקרוא מקור ראשון. השנייה לקרוא מקור ראשון. לא, השנייה היא מה לקרוא אותם מקרי קודש. אז אם אלה אומרת התורה מועדה. מה? את שניהם לא צריך לקרוא. גם מקור ראשון לא? הוא ראשון איכותי. ישראל היום לא. אז תסתבך עם אשר לא איתי. עכשיו שימו לב. אז עכשיו, אז אומר מועדה, שהם אשר תקראו אותם מקרי קודש? אלה מועדיי. זה המועדים, אבל מועדיכם בלשון הנביא, צנעה נפשית. תראו, אבל אני אגיד לכם מה זה עדיין לא פותר. אם אני אכליל את השבת בקרב מועדים, אז לא יהיה מובן למה בפסוק ד' צריכה להיות כותרת נוספת. אלה מועדי השם יקרה קודש, אני תקראו אותו במועדם. אם שבת היא חלק אינטגרלי, לא שונה במועדים, אז פסוק ד' הוא מיותר לחלוטין, כבר היה לי פה כותרת. על כוחנו ששבת זה משהו זר, אפשר לקחת את אלה מועדיי בפסוק א' בתור נקודותיים. אוקיי. ואז הראשון זה ששת ימים, אלה מועדיי נקודה, נקודותיים. עכשיו אני אגיד לכם מהרשימה, פעם ראשונה שש שבת, פעם שנייה יתר החגים, וגם סעיף ג' וגם סעיף ד' זה כאילו פירוט של הנקודות, של המשפט שהיה בפסוק א' עם נקודותיים. אבל אז עדיין לא ברור למה את שבת תצלו. נכון, לא ברור למה צריך פעמיים. אין בגלל זה לא פה, כותב. אפשר, הרב, אפשר להסביר את זה, כי רוצים לעשות הפרדה מובהקת בין שבת ליתר המועדים, בגלל זה... סימן שבת, היא לא חלק מהמועדים. היא חלק אינטגרלית, אני מבין אותה. אתה יכול להסביר גם ככה, דרך, אם אתה מסביר שזה חלק מהמועדים, על עדיין אתה רוצה לעשות איזושהי הפרדה בין שבת ליתר המועדים, לכן אתה נותן לו כותרת נוספת. רוצה פוליטיקאי, רוצה לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. זה חלק מהמועדים, אבל לא. אולי, אני לא יודע, אולי. תראו, פה יש קודם כל אגב תשובה מעניינת ומפורסמת של הגאון מבילנה, שאני תמיד שואל את עצמי אם הגאון מבילנה מתכוון שזה הפשט או שהתכוון רק זה רמז, והגאון מבילנה אומר שאנחנו לא מבינים פשט, אנחנו רואים שיש גמים תעשה מלאכה, אנחנו חושבים שמדובר על סונדי אנטיל פריידי ואז מדובר בשבת, והגאון מבילנה אומר לא ככה, זה מדובר על החגים. למה זה מדובר על החגים? כיוון שאם נמנה את רשימת ימי המועד מן התורה, נגלה שיש שבעה ימים. בואו נעשה חשבון. נתחיל לפי הלוח הקלנדרי שלנו. ראש השנה כמה? אחד. זה לא כמו שאנחנו רואים להגיד שניים. דאורייתא אחד. יום כיפור, עוד אחד. סוכו ראשון של סוכות, עוד אחד. אין? שמיני עצרת, יש לנו ארבע. ראשון של פסח, יש לנו חמש. שביעי של פסח, יש לנו שש. ושבועות, יש לנו שבע. אז יש לנו שבעה ימים. בתוכם יש שישה ושביעי שהוא חריג, והחריג הוא יום הכיפורים. כלומר שיום הכל ששת הימים, הם מותרים בעשיית מלאכה. איזו מלאכה? הם מלאכת אוכל נפש. לעומת זאת, ביום השביעי הוא יום הכיפורים, אסורה מלאכת אוכל נפש. ולכן הוא אומר ככה, מאמר ששת ימים תעשה מלאכה, מדבר רק מן המועדות, שלא מדבר על שבת, כי המועדים לכלל הם שישה ימים. חג הפסח שניים, שבועות אחד, סוכות שניים, ראש שנה אחד, אם כן הם השישה, יש עוד אחד יום הכיפורים, אבל אין דינו כאלו ששת הימים. כי בכל אלה מותר לעשות מלאכת אוכל נפש. ויום הכיפורים דינו כשבת, שגם זה עשו. ואני אומר, זה מה שכתוב,
ששת ימים אשר במועדים תעשה מלאכה, קרים מלאכה תוכן נפש. וביום השביעי זה יום הכיפורים, שבת שבתו מכל את כל מלאכה לא תעשו, אופן מלאכה תוכן נפש. זה פירוש גאוני, רק הגר"א אולי יכול לחשוב על דבר כזה, אבל אני לא חושב, ולכן האם באמת הגר"א התכוון שגבירו שש ימים תעשה מלאכה, והכוונה היא לשישה ימי המועד שברשימת המועדים, אגב, היום השביעי, שבת שבתון, זה יתאים דווקא לפירושו של הגר"א, אין כיוון ששבת שבתון, זהו גם הכינוי של יום הכיפורים. לכן מקרא קודש, כל מלאכה לא תעשו, קרי גם מלאכת אוכל נפש, זה פירושו של הגר"א. טוב, רש"י לעומתו מפרש פירוש, ואני ברשותכם רוצה לקבל את חוות דעתכם על הפירוש הזה. מה עניין שבת אצל מועדות? זאת אומרת, רש"י מניח, קודם כל שפה מדובר על שבת, ובית הוא שואל, מה זה קשור לפה? שבת ומועדות זה לא אותו הדבר. ואז תשובתו של רש"י כזאת, ללמדך, שכל המחלל את המועדות, מעלים עליו כאילו חילל את השבתות, וכל המקיים את המועדות, מעלים עליו כאילו קיים את השבתות. ואני רוצה לשאול אתכם, מה דעתכם על פירושו של רש"י? מקבלים או לא מקבלים? אם יש רש"י, רש"י פרש, אני לא מקבל. האם אנחנו מבינים או לא מבינים? מה דעתכם? מאוד קשה. מי הדובר? אני משה. מי? משה פומרנץ. אני לא צריך אישור מהתורה לכל מצווה שאני מקבל, שאני מקיים. למה פה פתאום אומרים לי, אוקיי, קיימת את החג, יפה מאוד, אני אומר לך, משה, כמו שהפוליטיקאים אומרים, יותר מזה, אני מזדהה לחלוטין עם שאלתך, ואני יותר מזה. בעצם, מה רש"י אומר? שבת זה לא מועד. זה לא היה צריך להיות כתוב פה. זה לא היה צריך להיות כתוב, זה לא שייך לפה, זה עניין אחר. בשביל מה באו והוסיפו את זה, למרות שזה לא שייך פה, כדי לתת לי שוויון. זה שווה לזה, דרגת החומרה של זה. תגידו לי, מה יותר חמור? שעטנז או אני לא יודע משהו אחר? מה, התורה כל הזמן עוסקת בהשוואות? עד כדי כך שצריך לקטל פה דבר שלא צריך להיות כתוב כדי לומר לי? למה זה חשוב? התשובה היא שזה חשוב מאוד. ולמה? זה כבר אומר התורה תמימה. הסיבה היא שבעצם, מהו ההבדל המהותי שבין שבת לבין מועד? אוכל נפש. מה? אוכל נפש. נכון, אז זה הביטוי החיצוני. אבל במהות, מי קובע שאנחנו... מה? על ידי הקדוש ברוך הוא, מששת ימי בראשית, או על ידי בית דין. יפה. כאשר אנחנו מתפללים בשבת, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם מקדש השבת. מי מקדש את השבת? השם מקדש את השבת. לעומת זאת, איך אנחנו מברכים בימים טובים, מקדש ישראל והזמנים. וחז"ל מפרשים שהוו הזה הוא לא זה וזה, אלא מקדש ישראל במקדשינו לזמנים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מקדש אותנו, ואנחנו מקדשים את הזמנים, הלא אנחנו קובעים מתי יהיה ראש השנה, כולל התיאור המופלא שיש, כאילו שבשמיים מוציאים את כל הציוד, ופתאום, הודעה, בית הדין שלמטה הודיע שמשנים את התאריך, אז מזיזים את הכל, מחזירים את הכל. אנחנו קובעים, אז אם כך הוא הדבר, הייתי אומר, איך אתה בכלל יכול להשוות? אתה יכול להשוות קדושה אותנטית של השבת, שנקבעה על ידי הקדוש ברוך הוא. אתה יכול להשוות אותה לקדושה שנקבעה על ידינו בשר ודם. מה זה? זה רחוק כרחוק מזרם מערב. זה לא נאמן למקור, בלשון עורכי הדין. זה לא אותו הדבר. וממילא, בהקדמה החשובה הזאת, ואומרת איזה דבר נפלא,
אני בעשר דעותיי מסוגל בעולם הזה ליצוק קדושה, כמו ריבונו של עולם. באותה רמת חומרה. מי שיחלל את השבת, חלל את המועדים. יקיים את השבת, אין המועדים. אותה רמת. למרות שאת זה הקדוש ברוך הוא עשה, וזה אני עשה. זו הקדמה כל כך חשובה ומהותית על מהותם של המועדים. וזה חידוש עצום שהתורה מחדשת לי עד כמה יש בי יכולת, יש בנו יכולת ליצוק קדושה בזה העולם. יפה. עכשיו בואו ונראה. מה זה? יש לי שאלה אחרת על רש"י. בבקשה. אם אני שומר את פסח ואת שבועות כדין, ואני מחלל שבת, זה כאילו קיימתי את השבת? כי קיימתי את המועדו? רש"י אומר, כל המקיים את המועדו. כל המקיים את המועדות, מעלים כאילו קיים את השבתות. אם אני קיימתי את פסח ואת שבועות, וחיללתי שבת, כאילו קיימתי את השבתות? קודם כל, כאשר כתוב פה, לא כתוב שמדבר, זה תוספת שלך, שמוליק. אתה פה עשית דיכוטומיה כזאת, שמדבר באדם שמקיים את המועדות ומחלל את השבת. זה לא כתוב. מה אתה ממציא? לא, אני רק אומר, שמה שכתוב פה זה, אני מקיים 50 שבתות, ועכשיו אני מקיים עוד 7 חגים. אז תגיד לי, כמה שבתות קיימתי? אומר רש"י, 57. כי כל זה באותו רצף. אל תגיד לי, יש לי עכשיו 50 שבתות? זה ליגה לאומית. ומועדות זה ליגה ב'. לא. ברגע שאתה שומר את חג הפסח, כאילו שמרת את השבת. אם חלילה תחלה, זה כאילו חיללת את השבת. כן? אגב, למרות שאני יכול להסכים גם למה שאתה אומר. אדם ששומר את השבת, את הזה, תראו, שכר מצווה לחוד, ועונש עבירה לחוד. אם אדם חילל שבת, חילל שבת. שמר פסח, אז כאילו, תגיד לי שמולי, אני אשאל אותך אחרת. אם אדם בפרשת אחרי מות נסע בשבת, ואילו בפרשת אמור נסע תשובה, והוא לא זז מבית המדרש. לא נחשב שהוא שמר שבת בפרשת אמור, בגלל שהוא חילל שבת בפרשת הזה. תודה. אז אותו הזה. מה? ודאי שהוא שמר שבת. ודאי, זה לא דבר, זה חג ומועד, מה לעשות? אתה יודע, אגב, למשל, תגיד חג ומועד, יש כאלה, אתה יודע, יש כמה יהודים כאלה על הגלובוס, שיום כיפור יותר חמור להם משבת. יש כאלה, כן, שבשבת הם לא באים לבית הכנסת, ביום כיפור הם כן באים, יש כמה כאלה בעולם היהודי. אז רק כזה, הוא כאילו שמר שבת אחת. טוב. אולי התשובה נשמעו לי כבר אחרת, הרב. הרי זה כאילו, אם הוא חלל שבת, אז זה כאילו לא תופס מול עובדות בפועל. טוב, אגב, זאת שאלה גדולה, אתה יודע, למשל, אני אתן לך דוגמה, יש דיון גדול, האם כאילו זה ממש או לא. אתה יודע, למשל, ומה? יש דיון אם אדם מאמץ ילד, האם זה נחשב שקיים מצווה פרי ערבייה. יש דיון כזה, אומר בחוכמת שלמה, לא זוכר, הציצי לעזר מביא את זה. ולמה כתוב, כל המגדל יתום ויתומה בתור ביתו, מעלה עליו הכתוב כאילו, לא זוכר מה כתוב. אז ממילא, אז הנה, מי שמגדל יתום ויתומה בתור ביתו, כאילו. של הכאילו זה כאילו, או כאילו זה ממש. אין בזה דיון. טוב, מעניין. בואו נתקדם עכשיו לשפת אמת. ונראה את מערכת היחסים שהוא רואה בין השבת לבין המועדים, כדרכו הוא נותן את ההסתכלות המיוחדת שלו, אבל קודם אנחנו כבר ראינו הרבה פעמים שהשפת אמת הוא חובב מדרשים. הוא מאוד אוהב מדרשים, נותן להם אינטרפטציה, ושימו לב. אומר המדרש ככה, אמר רבי יצחק, משפט אדם ומשפט בהמה שווים. אגב, אתם יודעים בסוגריים, אני רוצה להגיד לכם מה אחת הבעיות של הזום. אתם יודעים מה אחת הבעיות של הזום? מה עושה רב כשהוא נותן שיעור? אתם יודעים? מה הוא עושה? הוא מתנדנף, נכון? בזום זה לא יוצא טוב. בזום, הוא אומר לך, מתנדנף, נכון? זה לא טוב. זה אחת הבעיות היותר רציניות בשיעור. ניתן לסבול, ניתן לסבול.
כן. משפט אדם ומשפט בהימה שווים. זאת אומרת, יש דמיון, אין? אדם ובהימה תושיע השם. בין בני אדם לבין זה, אבל במשפט אדם, זאת אומרת, במצוות שנצטווה אדם ובמצוות שנצטווה לגבי בהימה. במה הדמיון? הדמיון הוא במספר 8. משפט אדם וביום השמיני מול בשר אורלתו. זאת אומרת, אנחנו רואים שברית המילה, שזה, הייתי אומר, הפעולה הדתית הראשונה האפקטיבית, היא מים היום השמיני. וגם משפט בהימה, שאתה רוצה להשתמש בה לצורך מצווה, קרי להקריב אותה מיום השמיני והלאה ירצה. אז הנה אתה רואה שיש דמיון במספר 8, כמובן, ברוך השם אותנו לא מקריבים, כן? אבל יש דמיון במספר 8. מהי המשמעות? ואז בא המדרש שנותן לזה איזושהי משמעות. יהושע בסכנין, כן, סתם הוא שם אזור סכנין, בשם רבי, כן, בשם רבי לוי, כן, אמר, כן, היום למדנו, אני מניח זה לא אותו אחד, היום בדף היומי, למרות שאנחנו בהקדמה קצת של דף, הלוי שהגיע לבבל, כיוון שהיה שאלה רבי, כן, מינה מי יהיה אחריו אחרי מותו. אז הוא ביקש שרבי חנינה יהיה ראש הישיבה, אבל רבי חנינה סרב. למה? כי היה רבי אפס. רבי אפס היה מבוגר ממנו בשנתיים וחצי, והוא לא רצה. אז רבי אפס נכנס להיות ראש הישיבה, אבל מצד שני, רבי חנינה לא יכול להיכנס סתם להיות תלמיד. אז הוא ישב בחוץ. הוא ישב בחוץ. ואז היה מישהו צריך לשבת איתו בחוץ, היה לוי. לוי ישב, אני לא חושב, אני חושב שזה לא לוי. ישב איתו בחוץ, אז רבי חנינה נפטר, ואז ללוי לא הייתה חברותה, אז הוא עלה לבבל. רבי אפס, לא? עד שרבי חנין נפטר, או עד שרבי אפס נפטר? ירד לבבל. הגמרא אומרת שרבי חנין אפס נפטר. צודק, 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 צודק. שאול צודק. רבי אפס נפטר, נכון. רבי אפס נפטר ורבי חנין נכנס פנימה. הגמרא שואלת, אולי נגיד שרבי חנין נפטר? זאת אומרת, לא יכול להיות, כיוון שרבי אמר שרבי חנין יהיה ראש ישיבה, לא יכול להיות שנפטר בלי להיות ראש ישיבה. טוב. אז אומרת הגמרא ככה, כן? יהושע דסכנין בשם רבי לוי אמר, משל למלך שנכנס למדינה, כן? ואז הוא נכנס, תפס את השלטון, גזר ואמר, כל אכסנין שיש בה כאן, זאת אומרת, כל אורח שנקלה לעיר, לא יראו פני עד שיראו פני המטרון התחילה. אשתי או המלכה, האישה החשובה, כל מי שמגיע צריך לעבור קודם כל אצל המטרונה. כך אמר הקדוש ברוך הוא, לא תביאו לפני קורבן עד שתעבור עליו שבת. למה יום השמיני? כיוון שבשמונה ימים חייבת להיות שבת. כאשר אני סופר ליום השמיני, אני עובר את השבת. זאת אומרת, גם לפני הקרבת קורבן וגם לפני ברית מילה, צריכים לעבור בשונם זוכר, צריכים לעבור בשבת שלפני המילה, שאין שבעה ימים בלא שבת, ואין מילה בלא שבת. אז אם זה נקטע כל פעם, לא שמע, את שני המשפטים האחרונים לא שמע. אז אני אחזור לשני המשפטים האחרונים, ממילא אנחנו לומדים מן המדרש הזה שני דברים. א', יש שוויון בין אדם ובהמה, ב', השוויון במספר 8, ג', המשמעות של המספר 8, היא העובדה שחייבים לעבור לפני המילה או לפני ההקרבה, חייבים לעבור בתחנה שקוראים לה שבת. יבוא עכשיו השפת אמת. לא מספיק בשביל שבע? מה לא מספיק? לא, שבע זה לא תמיד. אם אתה תגיד ביום השביעי, אז לא תעבור יממה שלמה של שבת. אם לא יום הראשון, אז אין יממה שלמה של שבת. רק ברגע שאתה תגיד ביום השמיני, יש יהיה ממש למה ששבת. עכשיו,
השפת אמת כדרכו, הוא הייתי אומר הרבה פעמים דרשן של המדרש. זאת אומרת, הוא לוקח את המדרש ונותן לו משמעות מעמיקה. דרש של המדרש, אבל פרשנות. והוא אומר ככה, בעניין הקדמת השבת למועדים. זאת אומרת, שוב הוא רוצה להתייחס לאותה, עכשיו תראו, הייתי אומר עוד היבט, לא רק ששבת נכנסה לפרשת המועדים, היא גם הופיעה ראשונה. זאת אומרת, לזה לא נתנו את דעתנו. כן, יכולנו להבין מה זה פה, זה לא היה לנו קשה, אם אתה כבר שם אותה, זה בהתחלה או בסוף, זה לא כך משנה. אבל הנה אנחנו רואים, וזה כמו שאנחנו אומרים, תחילה למקראי קודש. זאת אומרת, אז אולי עכשיו נבין פשט מה שאנחנו אומרים בקידוש. כשאנחנו אומרים תחילה למקראי קודש, מה זה תחילה למקראי קודש? הכוונה היא, ברשימת המועדים, השבת מופיעה תחילה. עכשיו שימו לב, אין? עכשיו יבוא שפת אמת ויאמר, זה לא סתם שקודם שבת ואחר כך מועדים, אלא יש לזה משמעות, כי בכוח השבת זכו בני ישראל אחר כך במועדים. זאת אומרת, אתה יודע למה מופיעה קודם השבת? בזכות השבת זכו למועדים. עכשיו תראו כמה הנמקות. א', כי השבת ניתן מקודם לבני ישראל. זאת אומרת, דבר ראשון, היסטורית, השבת קודמת לחגים. איפה היא קודמת? במראה. יפה. היא אחת מן המצוות שניתנו במראה, שבת נילים ופרה אדומה. אז ממילא השבת ניתנה קודם. עכשיו אבל יגיד בסדר, זה סימן, זה לא סיבה. והשבת הוא עדות שבני ישראל מעידים על ידי הקדוש, על הקדוש ברוך הוא. ועל ידי שקיבלו כראוי, ניתן להם המועדות. שהם עדות שהקדוש ברוך הוא מעיד על בני ישראל. וזה יופי. בעצם, מה הוא אומר? שבת ומועדים הם שני כיווני אוויר. הם בדיוק הפוך. מה אנחנו עושים בשבת? בשבת אנחנו מעידים על הקדוש ברוך הוא. אנחנו, כשאנחנו עומדים ויחולו, אנחנו עומדים. צריך, אתם יודעים, אם מישהו גמר מאוחר, הוא צריך לקחת איתו עוד אחד, שיהיו שניים. למה? כי זו עדות. אני מעיד ששש שנים מסע השם את השמיים תארץ, ואומרים שהיא שבת ואין הפש. אני מעיד על הקדוש ברוך הוא. שמעתי פעם מנהג, אני לא יודע, יש פה יקים בין השומעים. מישהו אמר לי פעם, שיש מנהג יקי, אתם יודעים, יש כאלה שבויחולו, בקידוש בבית, עומדים. אנחנו למשל להתבקש יושבים. יושבים, קראנו במשנה ברורה. למה יושבים? כי כבר אמרנו בבית הכנסת, המכה פעמים צריך לעמוד, אז פה יושבים. אז אני שמעתי מנהג יקי, כך אמר לי, שיש מנהג יקי, אני לא יכול לומר בביטחון, שהגברים עומדים ואנשים יושבות. למה? גם שם עושים אפליה? כי מה, הגברים קשרים לעדות, ושם סולות, כך אמר לי מישהו, אני לא יודע, אני... בכל פורום שאמרתי, כמה אם היה יקים, הם הכחישו את זה. יש פה מישהו יקה בפורום שלנו? חס ושלום. מי אמר חס ושלום? בצחוק, בצחוק, לא ברצינות. איי, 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 שמולי. טוב, כבר אמר לי מישהו, אני לא יודע אם זה, לא יודע אם זה אמיתי. כל פנים... אבל אני ראיתי, אצל יקים שתויכולו, לא ויכולו, ויכולו, הם אומרים בעמידה, ואז הם מתיישבים. נכון. זה הרבה. זה לא רק את זה, זה הרבה מאוד. זה מנהג מאוד מאוד רווח. נכון. כן, שעומדים בעדות, ואחר כך מתיישבים. אנחנו, כן, אנחנו מתנצלים, כל פעם שבאים לנו אורחים, אנחנו מתנצלים, ואנחנו רואים שהם יצטרכו לשבת, גם בזה וגם בזה, כמנהגינו. בדרך כלל מקבלים את זה די בהבנה, האורחים. על כל פנים, אבל שימו לך, זאת אומרת, שפת אמת ככה, שבת עניינה, אני מצביע כלפי בעלה, ואני אומר שמה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כיוון שכן, אז עכשיו מה קורה, אומר הקדוש ברוך הוא, הם ראויים לזה? מצביע עכשיו הקדוש ברוך הוא, הוא מעיד על ידי המועדות, שהמועדות הן של ישראל, שבעצם ישראל ראויים לחגים מיוחדים על זה שהם, אתם עדיין ואני אין. לכן מקנים האומות,
לכן הוא אומר, יפו פעמייך. הוא כתיב ששם עלו שבטים עדות לישראל. העלייה לרגל הזאת גורמת לקנאה, כיוון שרואים שיש יחס מיוחד, שבא לידי ביטוי במועדים, בהתוועדות של עם ישראל, עם הקדוש ברוך הוא, כן? ולכן שבת הוא הקדמת השער לכל אלה המדרגות. אתה, אם אתה רוצה לעבור ליום טוב, אתה חייב לעבור בשער של מה? של שבת. וכמו שכתוב במדרש, בפרשת שור וכסף, אותו מדרש שראינו, כי ככה קרה אדם ובמה דין אדם ובמה שווים, שיבן תרגלו שיקבל פני מטרון התחילה. אז מה זה שיקבל פני מטרון התחילה? אדוני, הדבר הראשון, אתה צריך לעבור בשבת. זאת העדות שאתה מעיד על הקדוש ברוך הוא. והעניין, כמו שהוא בפרט, כן, בכלל התקרבו בני ישראל. וצריכו לקבל מקודם השבת, ואחר כך קיבלו המועדות, שזה נוהג בכל דבר. וממילא, כן, בכל דבר צריך לעבור אצל המטרון התחילה. יוצא אם כך שהעובדה ששבת מופיעה ראשונה, כן, בפרשה של המועדים, זה לא איזה משהו סתמי או רק כרונולוגי, כמו שאמרו זה הממרה, זה משהו ערכי. אין, אדם לא יכול לבוא ולחכות שהקדוש ברוך הוא יעיד עליו. קודם כל הוא צריך להעיד על הקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא מעיד על הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מעיד עליו. באופן קצת שונה, אין, אומר השפת אמת על היחס שבין שבת, לעניין שבת ומועדות, שבת הוא בחינת חיי עולם, ומועדות הם חיי שעה. זאת אומרת, השבת היא קביע וקיימה, שום דבר לא יזיז את הלב. היא משהו רוטיני, משהו בסיסי, בבריאה זה חלק מחיי עולם. מועדות, הנה אנחנו רואים, זה יכול להשתנות, זה נקבע רק בתוך ההיסטוריה, כתוצאה מאירועים היסטוריים. כמו תורה, ותפילה. זאת אומרת, כמו אין תורה, זה דבר נצחי, זה חיי עולם. אגב, הגמרא אומרת שאחד המוראים, נראה לי רבי מנונה, או ראו את רב, רבה, ראה את רבי מנונה, שהוא מעריך בתפילה, וכיוון שכך הוא מאחר לשיעור, אז אמר לו, מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, במקום לבוא ללמוד תורה, שחיי עולם, אז אתה מה עוסק בחיי שעה? הם בתפילה, תפילה זה לצרכים, הנה פתאום יש רעב, תתפלל רעב, פתאום יש קורונה, תתפלל קורונה, פתאום יש זה, תתפלל על זה. התפילה משתנה ומתאימה את עצמה, כן, לחיי השעה. אז לכן אומר, תורה ותפילה מקבילים לחיי העולם הזה, ולכן המועדות שהם תלויים בשינוי הזמן, אביב, קציר, אסיף, זאת אומרת, החגים הם תלויי עונה. אגב, ולכן גם, הם שמור את חודש האביב. זאת אומרת, אנחנו מצווים לעבר את השנה אם רואים שפסח לא יוצא באביב. כי פסח שהוא חיי שעה, הוא צריך להתאים את עצמו לעונת השנה המתאימה. אבל שבת, אין, קיץ, חורף, סתיו, אביב, לא כזו גשם, שלג, אין חמה, שרב, אבל שבת, שורש כל הברכות. וזו תחילה למקראי קודש, הוא בחינת משה רבינו עליו השלום. כן? משה לעומת אהרון, אין, משה הוא בחינה של תורה, כן? משה הוא רבינו, לכן משה הוא איש האמת. הוא לא משנה את הדברים לפי מה שקורה בשטח. אהרון הוא אוהב שלום ורודף שלום, הוא משתנה לפי הנסיבות. כן, ממנה יש חילוקי גוונים. הרב, אבל השבת משתנה לפי המיקום הגיאוגרפי של הבן אדם. באיזה מובן? זה תמיד ביום השביעי. שבת שנכנסת אצלי בשעה מסוימת, בארצות הברית היא תיכנס בעוד 12 שעות.
כן, אבל שוב, זה אותו היום. לא יכול להיות שצורם יום שישי וצריכה להיה בשבת. כן, בוודאי ששוב, כיוון שזו יחידה שהיא מצאת הכוכבים ועצאת הכוכבים, אז זה משתנה, אבל היא לא משתנה באורן מובהק, כמו שפסח יכול להיות פעם בחודש הזה, ופתאום, אופ, עם ישראל יחליט שהוא זז חודש. אתה יודע שעכשיו הייתה עתירה לפני פסח, הייתה עתירה לבגץ, בחור נחמד שאני מכיר אותו דווקא, קוראים לי דידי המשולם, טייס בדימוש, והוא טבע את המדינה שהיא תעבר את השנה, כדי שלא יהיה כל הבעיות של פסח וכו', למרות שמי יודע, גם חודש זז, אז העתירה כמובן נדחתה על הסף, מי שדחה אותה דווקא סולברג, השופט הדתי סולברג, גושניק, מוישה, אתה שומע? מוישה, אתם שומעים? יש פה כמה מוישה גושניקים, אה? על כל פנים, אז זהו ההבדל. אז הנה למדנו שההבדל שבין שבת, היחס שבין שבת לבין מועדים, יש בו אינטראקציה, זאת אומרת, שני כיווני אוויר, שני צדדים, שזה לעומת זה. ואם כך, נוסיף עוד פרט אחד, והוא הסבר מאוד מאוד יפה, שיש, וגם מדבר על היחס שבין שבת ומועדים, שמדבר על משך חוכמה. כולנו יודעים ש... הייתה מחלוקת גדולה בין הצדוקים לבין הפרושים, בשאלה הוספרתם לכם עם מאחורת השבת, מה זה מאחורת השבת? הצדוקים למדו שמאחורת השבת הכוונה היא יום ראשון, ולכן חג השבועות יצא תמיד באותו היום, לעומת זאת אנחנו יודעים שמאחורת השבת הכוונה היא יום טוב ראשון של פסח. עכשיו, מאיפה יודעים את זה? הגמרא מביאה כמה הוכחות, הרמב״ם מביא הוכחה, כתוב, ויוכלו מעבור הפסח, כתוב שבני ישראל, לא יודעים, מעבור הפסח, לפי הצדוקים זה תוריון מעבור השבת. אלא מה תגיד? שבאותה שנה פסח היה בשבת, אז למה כתוב מאחורת הפסח? הלא מה? זה שזה היה מחורת הפסח זה מקרי, זה שזה היה מחורת השבת זו המהות. אבל לא מזכירים את הדבר המקרי, מזכירים את הדבר המהותי. אבל הרמב"ם, אם אתה לא מפה, שבאמת מחורת השבת ממחורת הפסח. אבל השאלה שעוסק בה המשך חוכמה היא מעבר לזה, והיא בסדר, אני אורתודוקסי, אני מקבל לדברי חז"ל שאכן הם ממחורת השבת וממחורת הפסח, אבל אני שואל את עצמי, מדוע ולמה באה התורה וקראה לפסח שבת? מה פתאום? הייתה כותבת ממחורת הפסח. לא זו בלבד שאז ככה לא היה פולמוס שלם, אבל גם למה זה קשור זה לזה? בא המשך חוכמה, ורוצה להסביר לנו מדוע בעצם אין, מדוע פסח נקרא שבת. אומר המשך חוכמה כך, דה, דבדת האלוקי, אין, במצוות התורה, יש מצוות המקשרים ישראל לאביהם שבשמיים. פחות או יותר מה שאנחנו אומרים מצוות שבין אדם למקום, ויש מצוות המקשרים ישראל זה לזה. יש מצוות שהן מחברות ככה בין אדם לחברו. כמו ציצית, תפילין, מזוזה, הן מצוות המקשרים ישראל השם יתברך. זה לא מצווה שבין אדם לחברו. וגמילות חסדים ותרומות ומעשרות, הן מקשרים זה לזה. יפה. אז עד עכשיו חילקתי את מצוותיה של התורה לשני חלקים. כאילו, כאילו. חמשל זה יש בין שבת ליום טוב. זה החידוש עכשיו יומם. היחס בין שבת לבין יום טוב הוא כיחס שבין מצוות שמקשרות את ישראל לאביהם שבשמיים
ומצוות שמקשרות אותם זה לזה. למה? שבשבת הלא לא יצא איש ממקומו. זאת אומרת, שבת לא נועדה להיות יום שאתה מתחבר עם זולתך. שב בבית. הוצאה אסורה, מלאכת אורן נפש אסורה, ייתן כל איש בפני עצמו לבדו, יושב ועוסק בתורה. זאת אומרת, מה? נניח שאני רוצה לבוא אליך בשבת, אבל אין לך מספיק אוכל. אז אני אגיד לך מהשתיים, או שאני אביא את סיר האוכל שלי, או שנוסיף לסיר שלך, גם זה וגם זה אסור בשבת. אין לנו, זה מקשה מאוד את ההתקשרות זה לזה. כמובן שהם המקושרים אל השם יתברך המרכז האמיתי, אשר כל ישראל מקווים נפרדים המגיעים למרכז אחד הוא השם יתברך, לסיבת זה הם הקשורים יחדיו, כמו שאמרו במדרש בבני יעקב שעובדים לאל אחד נקראים נפש, והיא כל נפש יורדה, למה כתוב נפש ולא נפשות? כי הם בעצם בסופו של דבר הם עובדים למוקד אחד, אז אמנם אומר המשך חוכמה, המצוות הללו לא מחברות אותנו בצורה ישירה, אבל מחברות אותנו בצורה עקיפה. זאת אומרת, ברגע שאני מחובר לקדוש, ברוך הוא מחובר לקדוש, ברוך הוא וזה מחובר, אז כולנו הם מחוברים זה לזה. זו השבת. אבל יום טוב הוא אומר, הוא המצוות המקשרים האומה זה לזה. יום טוב זה משהו אחר. שם התקשורת עם הישירה. לכן מלכת אורן נבינו, מותר יבואו אלף אורחים, יפה להם. אם פתאום יבוא אליי אלף אורחים, בסדר, מה הבעיה? אני אפה להם, אני יוצא, אני אפה להם חלות. מצות, סליחה, בפסח, או לא, ואחר לא. עד כי אמרו, האופה מיום טוב לכל אינו לא כאוי לך, זה לא אורחים. הרי ביום טוב מותר להפות רק לבו ביום, אבל לא למחורת. אבל אם אדם אופה למחורת, עדיין הוא לא לוקה, למה הוא לא לוקה? כי אני יכול לומר שבאופן פוטנציאלי, זה בשביל היום, אם יבואו אלף אורחים, אז הוא ייתן להם הים, אז אם אין לכם כבר לא לוקח. וכולם חייבים לעלות לרגל, לשמוח ולשמח. הנה אנחנו רואים. איפה יום כיפור משתלב בהפנה הזאת? יום כיפור הוא חריג, אני מסכים. יום כיפור הוא חריג. לכן יום כיפור אמרנו שבת שבתון. כן? בתוך הרשימה הוא חריג. גם מדברים על הרוב, נכון. אגב, אתם כולם חייבים לעלות לרגל שלא שלושה רגלים, יש לנו ראש השנה, אנחנו חייבים לעלות לרגל. אין? על כל פנים, לכן הותרה הוצאה והבערה. לכן מותר להוציא, לעמדים לו כן, לא יהיו מקושרים, מוגדים. איך אני יכול לבוא אליך בלי יכולת לטלטל אליך שום דבר? אנחנו היום שגרים בארץ הקודש ויש לנו... יש לנו עירוב בכל מקום, אנחנו לא כבר יודעים ולא חשים את מה שחשים אנשי חוץ לארץ, אין שיודעים מה זה כשאין אין עירוב, אתה לא יכול לטלטל. איך אני יכול לבוא אליך? איך אני... מספיק שיש לי ילדים, יש לי עגלה, אני לא יכול לבוא אליך. עכשיו שימו לב, אז אם כן היחס שבין שבת לבין יום טוב. ממשיך המשך הורמה ואומר, אותו הדבר אתה תמצא בין שני ימים טובים. פסח לבין שבועות. וידמה בהתבוננך תראה, כי בפסח, שהוראתו הייתה שפסח המקום הזה בני ישראל מצרים, אנו אז לא הייתה אומה נקשרת. הם לא היו ביחד. כל אחד היה איפה? הוא היה בהסגר, בסגר, לא יצא איש מפתח ביתו. היו בודדים איש בעלו, ואיש יצא מפתח, אגב, שימו לב, אותו ביטוי שכתוב על שבת, איש אל יצא מפתח ביתו עד בוקר, מזכיר מאוד מה שכתוב בשבת. אך שכולם היו מוסכמים בדעה אחת, בקריחת הקורבן, ומקושרים לאדון אחד, ולשם אלוקי ישראל. זאת אומרת, החיבור היה בצורה כזאת, שהאידיאולוגיה שלהם הופכת לאידיאולוגיה אחת. ומילא הקישור הוא שוב קישור עקיף, ולא קישור ישיר. ולכך הפסח שבא בהרה הזאת תיבו, שאינו נאכל אלא למנויים. זה מסביר את אותה הלכה, פסח וחביבי זה לא פתוח לכולם. אם פתאום יבואו לי אלף אורחים, אני לא יכול להביא. זו אחת השאלות, אגב, על הלחמה עלייה, שאנחנו אומרים, כל זה צריך יותר ויפסח, זה היה להגיד דבר כזה בליל הסדר. מי שלא היה במנויו, הוא איננו יכול לפתוח. טוב,
אז אם אלה, כיוון שזה משהו סגור, זאת אומרת, פסח מזכיר כמו שבת, אני לא מחובר לכולם, אני עם הפנים פנימה, אז לכן גם דווקא למלויין, ואוכלים אותו תחילים עלות בערב פסח, כמו שבת, שמי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. ולפסח הוא בחינה של שבת, והאומה אינה מקושרת זה לזה רק באופן רחוק. זאת אומרת, כולם מחוברים, אבל לא ככה, אלא ככה. שמקושרים זה לזה, הידי שמקושרים למרכז אחד. ואחר כתוב, עכשיו הוא אומר, תמיד, ספרתם לכם ממחורת השבת. זה פסח, שהוא הוראתו כמו שבת. אז למה כתוב, ספרתם ממחורת השבת? כיוון שפסח מקביל, הן למה? הן מקביל לשבת, הן, הן, ולכן, הן, ולכן מה? לכן כתוב, וספרתם לכם ממחורת השבת, הן, עד ממחורת השבת השביעית, שאז תהיו מקושרים זה לזה, ואז צדך לא תקלה, ואני אגיר תעזוב אותו. אגב, פה המשך חוכמה מתייחס לשאלה, והיא, אם תסתכלו, בסוף פרשת המועדות, אז תראו שפתאום, הן, עד ממחורת השבת השביעית, ואז כתוב, הן, ובקוצריכם את קציותיכם לא תחלף עצתך, ובקוצריך ולעניים ולגיר את הסוף. מה זה קשור לפרשת המועדים? איך זה נכנס בתוך פרשת המועדים? התשובה אומר, כי זה בדיוק העניין. הספירה מפסח לשבועות, היא ספירה, כן, שבה אתה עובר מן היחיד אל היחד, מן השבת שבה אתה מרוכז פנימה, לשבועות, שאיפה עמדו בשבועות, כולם למרגלות הר סיני, כאיש אחד בלב אחד. זהו המסע של ספירת העומר, מפסח לשבועות, ולכן כתוב ממחורת השבת, כלומר שזה בחינה של שבת, עד שאתה מגיע לחג השבועות, שזה כבר בחינה של, של יום טוב. אגב, אפרופו, הספירה הזאת, מעבר הזה, כמו שאנחנו עושים בשפת אמת, בעולמה של חסידות, אז אני רוצה להגיד לכם, מות ששמעתי בשם השם משמואל. בשם השם משמואל. הלוא כולנו יודעים שאנחנו נוהגים אבלות בימים אלו, וכל כך למה? מפני שתלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה. ולכן מתו כה רבים. והשאלה הכל כך כל כך מתבקשת היא, רבי עקיבא, שהמוטו שלו היה ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, אז דווקא הוא, תלמידיו, הם לא נוהגים כבוד זה בזה. מה זה, זה קשר חינוכי קולוסלי? מה זה הדבר הזה? אז אני האמת רוצה להביא בפניכם שני פירושים. פירוש אחד ששמעתי שידיד טוב שלי שאמר ככה. תראו, אנחנו הרבה פעמים מחנכים בשני אופנים. האופן האחד הוא אופן מילולי. אנחנו מעבירים דרשות, אנחנו מעבירים שיעורים. האופן השני הוא גדול שימושה יותר מלימודה. מה רוצה לומר? באופן שבו אנחנו מתנהגים, במסרים שאנחנו מעבירים לא על ידי הדרשות שלנו, אלא על ידי ההתנהגות שלנו. ואז הוא אמר ככה, רבי עקיבא היה מדבר על אהבה, אהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אבל הוא אמר, תלמידיו, ראו דבר אחר. הם ראו מה? לימוד תורה זה הדבר הכי חשוב, לא סופרים בני אדם בדרך. איפה הם ראו את זה? רבי עקיבא, עושה את אשתו. מה צריך אדם לאהוב יותר מאשר את אשתו? ומה? עושה והולך, זה ללמוד 12 שנים, אני מחזיק עוד 12 שנה. הולך וזהו. המסר, שאולי באיזשהו מקום,
הם קיבלו, זה לימוד תורה, זה הדבר הכי חשוב, כל האבות, כל הזה, זה טוב לדרשות, אבל בפועל זה מתגמד על יד לימוד התורה. אז כשהם למדו, לא למדו כמות זה בזה, הייתה זה לימוד התורה. אם אני חושב שעכשיו שהתשובה שחבר שלי אומר היא שטות גמורה, אז אני אגיד לו, מה השטות הזאת לכם? כי זה העיקר, לימוד התורה הוא העיקר. לא, תשובה מעניינת. תשובה מעניינת שמזהירה אגב את כולנו. אגב, מה אני רוצה לומר? הם ראו את רבי עקיבא, אבל הם לא ידעו שרבי עקיבא הוא זה היושב במתבן ואומר לאשתו, מוציא תבן, התיאור הכוח נפלא ואינטימי, שמוציא תבן משערות ראשה, ואומר, אם הייתי יכול, הייתי נותן לך ירושלים של זהב, אנחנו בדיוק לומדים על ירושלים של זהב בדף היומי של מחר. הם ראו שהוא עוזב אותה. הם גם לא ידעו שהיא זו שביקשה. רק בסוף, אומרים, שלי ושלכם, שלה, כאשר הם לא רוצים לתת לה את זכות הגישה. זו אולי תשובה אחת. תשובה שנייה, שמעתי בשם השם ישמעאל, בתשובה מרתקת. השם ישמעאל אומר כך, אנחנו בלי משים מערבבים שני מושגים שונים זה מזה. האחד הוא אהבה. רבי עקיבא לימד על האהבה ואמר ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. יכול להיות שחבריו באמת היו אוהבים גדולים. אבל על תלמידיו של רבי עקיבא כתוב מושג אחר. הם לא נהגו כבוד זה בזה. אמר השם ישמעאל, מה ההבדל בין אהבה לכבוד? אהבה זה מה שאני אוהב. אני אוהב את זה, אני אוהב את זה. אני אוהב מישהו, למה? כי התכונות שלו מוצאות חן בעיניי. אני אוהב דבר מסוים, כי זה בדיוק התחום שמדבר אליי. אהבה באה לידי ביטוי בקרבה. את האהבה הם ידעו. כבוד זה הפוך לתחליף. לכבד אני צריך דווקא במקום שאני פחות מעריך. דעתו שונה מדעתי, ואף על פי כן, אני מכבד אותה. גם בבני אדם שאוהבים זה את זה. אני אוהב, אבל את התכונה הזאת אני פחות אוהב, אבל אני מכבד. זה הוא ככה והיא ככה, ואתה משתגע, היא משתגע. לא משנה, אני מכבד. ומילא הוא אמר, יש הבדל בין האהבה שהייתה הדגל של רבי עקיבא, לבין הנהגו כבוד זה בזה. אז זהו המסלול שאנחנו עוברים מפסח לשבועות. תעשו לי לסיים בבות של השפת אמת שהזכרנו אותו בהקשר של יום העצמאות, אני אזכיר אותו שוב, וזה התקבולת שבין החגים המנויים פה בפרשה שלנו, מועדי השנה, כשלוש הרגלים, לבין חגי דרבנן, כאשר השפת אמת טוען שהם מקבילים. ולמה? זאת אומרת ככה, פורים, מקבילי שבועות, קימו וקיבלו, הדור קיבלו בימי אחשוורוש. סוכות מקביל לחנוכה, זה שמונה ימים, זה שמונה ימים, אין? ולכן בחנוכה שמונה נרות לפי בית שמאי פורחתים והולכים, כנגד פערי החג, חג הסוכות. ואז, אין, אומר השפת אמת, נשאר רק אין, חג אחד. אין, ומחג הפסח, מקווים אנו להיות כמו שכתוב, כי מיצאתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. זה הגאולה הראשונה, והיא מקבילה לגאולה העתידית. לכן הוא גם מסביר מה זה איסרו חג. איסרו חג באבותים, זה חנוכה ופורים. הקרנות, איסרו חג בעבודים, הקרנות הן לא חלק מהמזבח, כאילו מתפשט. החגים הולכים ומתפשטים לחנוכה ופורים, ובעזרת השם נזכה שמפסח תתפשט הגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. תודה רבה מוריי ורבותיי, ושבוע טוב. הרב, אפשר להוסיף מילה?
תודה רבה לרב. עכשיו שכולם ירדו. הרב,